שלום לכולם, בואו נלמד איך לנגן את השיר אבן על אבן של עידן רייכל, שיר חדש, שיר מאוד יפה. רק רגע לפני שנתחיל, אמרו לי להזכיר לכם ללחוץ סאבסקרייב, להירשם כמנויים לערוץ, אז בבקשה תעזרו לערוץ לגדול, להתפתח, כדי שהמידע החשוב הזה יגיע לכמה שיותר אוזניים, לכמה שיותר נגנים, כי מה שחשוב בסופו של יום שלא תפסיקו לנגן, והכי חשוב זה באמת באמת המוזיקה. אז אם אתם מנגנים, יש לכם חברים שמנגנים, קרובי משפחה שמנגנים, אנשים שאתם רוצים שינגנו לכם שירים, תמליצו להם על הערוץ, זה מה שעוזר לו לגדול ולהתפתח. תודה רבה לכם על זה. אני אלמד לנגן את השיר קודם בסולם המקורי, ואחר כך אני גם אעשה גרסה קלה למתחילים בלי ברי, למרות שאני תמיד ממליץ לנגן בסולם המקורי, להכיר את הגיטרה יותר טוב וגם לאתגר את עצמכם, במיוחד אם אתם נגנים מתחילים. אז בואו נתחיל. אנחנו נתחיל עם מנגינת הפתיחה. אוקיי, אז השיר נפתח עם מנגינה של כינורות שחוזרת גם בסיום. התפקיד נורא נורא פשוט, אני מנגן אותו פעם אחת לאט, פעם אחת מהר, אני בטוח שתצליחו. ועכשיו אני מנגן את זה פעם אחת מהר. ואז בעצם מתחיל הבית. אוקיי, אז האקורדים של הבית נורא נורא פשוטים, מתחילים עם בי מז'ור. באותה תיבה גם דו דיאז מז'ור. זאת אומרת, יש לנו שני רבעים לכל אקורד. אחר כך תיבה שלמה של רה דיאז מינור. אחר כך יש לנו שני רבעים על אף דיאז מז'ור. שני רבעים על דו דיאז מז'ור. ומסיימים בתיבה שלמה של B. זה חוזר על עצמו פעמיים, אני אנגן את הפעמיים שזה חוזר על עצמו. ואז רגע לפני שעוברים לפזמון, יש לנו את הרצף הבא, אקורד B major 7. תיבה שלמה, אפשר גם לנגן את זה ככה. כן, אז אנחנו מנגנים 4 רבעים בי מייג'ור 7, ואז 4 רבעים סול דיאז מינור. בתיבה הבאה אנחנו מנגנים רבע אחד של סול דיאז מינור, ואז עוצרים למשך 3 רבעים עד שהתחיל הפזמון. אז אני מנגן את הסיבוב האחרון של הבית שהולך אל המעבר הזה, ומה שיוביל אותנו לפזמון, זה יישמע ככה. הגענו לפזמון. היי לכולם, סליחה שאני מפריע לכם באמצע הסרטון, עוד רגע הסרטון ימשיך, ותודה רבה לכם על ההקשבה. אז הרבה מאוד אנשים פנו אליי בנוגע לטבים, הטאבים, האקורדים של השירים שאני מעלה כאן, לפעמים כי הם לא רואים את זה מספיק טוב, לפעמים כי הם רוצים שזה יהיה נייד, שהם יוכלו לנגן גם במקום שהוא לא ליד המחשב או לא ליד הפלאפון שלהם, או לקחת את זה איתם לשטח כשהם מנגנים בטיולים מסביב למדורה עם חברים. אז בדיוק בשביל זה פתחתי את הפטריון. בעמוד של הפטריון שלי אני אעלה את תווים, הטאבים של כל השירים שאני מעלה כאן, לאט לאט זה כל הזמן מתעדכן, בתמורה לסכום ממש ממש סמלי ופעוט, אתם תוכלו להוריד את כל הקבצים, ליהנות ולנגן איפה שתרצו, ולהדפיס את הדברים ולשמור את זה איתכם לנצח. אין כאן אלמנט של התמסחרות או ניצול שלכם, הסכום הוא ממש ממש סמלי, ככה אתם גם יכולים להביע את התמיכה שלכם בי ובדברים שאני עושה, וגם אני ארגיש שאני כאילו לא עובד לחינם, אלא מקבל איזושהי הכרה לעבודה הקשה שלי. אז מי שרוצה, מעוניין, זה נמצא בפטריון שלי, וכמובן שאני ממשיך להעלות את הסרטונים עם ההסברים, עם התווים, עם הטאבים, עם האקורדים, בחינם כאן ליוטיוב. אז מי שמעוניין, יש לינק למטה, כנסו לפטריון, תודה רבה לכם. אוקיי, אז גם בפזמון האקורדים נורא נורא פשוטים, אנחנו מתחילים עם תיבה שני רבעים על רה דיאז מינור, שהולך לשני רבעים על דו דיאז מז'ור, שהולך לתיבה שלמה של האקורד F דיאז מייג'ור 7, אני מנגן אותו ככה, שימו לב. עוד פעם, זה בעצם אקורד F דיאז בצורה של אקורד C, כמו שזה E, זה D וזה C. מי שלא מכיר צורות של אקורדים על צוואר הגיטרה, יש לי סרטון שמדבר בדיוק על זה, אני שם לכם לינק פה, נורא נורא יעזור לכם להשתפר בנגינה, לעבור לנגינה יותר מודעת ולהכיר טוב טוב את צוואר הגיטרה. אז אני מנגן את מה שיש לנו עד עכשיו בפזמון. אחרי ה-F דיאז מז'ור הזה יש לנו תיבה שלמה של B מז'ור, ואז תיבה שלמה של סול דיאז מינור, ואז בעצם זה חוזר על עצמו שלוש פעמים הרצף הזה. אז אני מנגן את הרצף הזה של השלוש פעמים, ואז נדבר על הפעם הרביעית שהיא טיפ טיפה שונה ומובילה אותנו אל הסולו של השיר. אז זה יישמע ככה.
ועכשיו הגעתי לפעם הרביעית, זה מתחיל אותו דבר. ואז מגיע השינוי שבעצם הוא מנגן B major 7, או ככה, ארבעה רבעים, ואז יש לנו תיבה שלמה של שקט, אז זה יישמע ככה, סיבוב אחרון. או ככה. ואז אנחנו מגיעים אל הסולו שאני אדגים לכם ממש עכשיו. אוקיי, אז הסולו נורא נורא פשוט, אני מנגן לכם פעם אחת לאט, פעם אחת מהר, יש לכם את התווים והטאבים למעלה, אני בטוח שתצליחו, זה נורא נורא קל, זה הולך ככה. ועכשיו אני נגן את זה פעם אחת מהר. זהו בעצם, זה כל הסולו, והליווי שלו זה כמו הבית. אוקיי, אז הבטחתי לכם גרסה קלה למתחילים, כל מה שצריך לעשות זה לעלות בחצי טון מ-B ל-Do, ל-C, אז זה יישמע ככה, שימו לב. זה בעצם היה הבית, עכשיו אני אנגן את הפזמון. אוקיי, עכשיו אני אנגן את הפזמון בגרסה הפשוטה, רק חשוב לשים לב ל-G major 7, אז יש לנו כמה דרכים לנגן את זה, או שפשוט ננגן G, 4 רבעים, או שאנחנו ננגן מין דבר כזה, או מין דבר כזה. אז תבחרו את הצורה שנוח לכם, בואו נתחיל עם הגרסה של פשוט לנגן את האקורד G, אז... אז זו באמת אפשרות אחת, אפשרות אחרת לנגן באמת את המייג'ור 7, אז בואו נעשה גרסה אחת כזאת. ואם בא לכם לנגן את הסולו בגרסה של חצי טון למעלה, אז פשוט לנגן חצי טון למעלה. וגם במקרה הזה הליווי של הסולו זה פשוט כמו הליווי של הבית. אז זהו, זה הכל. ואם אתם רוצים לעשות את המעבר המהיר של האות, זה יישמע ככה. שזה כבר יהיה ההתחלה של ה... פזמון הבא. כן, אז עוד פעם יהיה לנו מין אקורד C כזה. 3, 4 זה הכל.
ומי שרוצה לנגן את הפתיחה, זה יישמע ככה בדיוק אותו דבר, חצי טון מעל. שזה כמובן הפתיחה עם הכינורות וגם הסיום. זהו בעצם, זה כל השיר, תודה רבה לכם על הקשבה. אם משהו לא ברור לכם, אתם יכולים לכתוב לי למטה בתגובות. אם יש עוד שירים שאתם רוצים ללמוד לנגן, ואין אף אחד אחר שילמד אתכם איך לנגן אותם בצורה מדויקת, טובה, אני אשמח להכיר שירים חדשים, או ללמד אתכם איך לנגן שירים שאני כבר מכיר. זה לפעמים לוקח לי קצת זמן להגיע לכל השירים שאתם מבקשים, אבל בסוף אני מגיע, וזה כיף גדול בזכות גדולה. שוב אני מבקש, תלחצו סאבסקרייב, תרשמו כמנויים, זה מה שעוזר לערוץ לגדול, להתפתח, להגיע לכמה שיותר אנשים. אז תמליצו על הערוץ לחברים, ונתראה בסרטון הבא. אל תפסיקו לנגן, יאללה ביי.